נפתור שאלה עכשיו, משאלון 581, זה קיץ 2013, מועד א', שאלה 7. הקישור לשאלה נמצא פה למטה, אנחנו מתחילים. נתונות שתי פונקציות, fx, x בריבוע ועוד 4x פלוס b, וgx זה מינוס x בריבוע ועוד c. b וc זה פרמטרים גדולים מ-0. לגרפים של שתי הפונקציות יש משיק משותף בנקודה משותפת p. הבא באמצעות b במידת הצורך את השיעורים של נקודה p. אז לפונקציות האלה יש משיק משותף בנקודה משותפת p. מה הכוונה בנקודה משותפת p? אני מניח שאתם, לא משנה, אני לא מסרטט, זה במקרה שלנו פרבולות, אבל אני עושה באופן כללי. אז הנה משיק משותף בנקודה משותפת, זאת אומרת שתי הפונקציות משיקות זו לזו בנקודה מסוימת, ויש להם משיק משותף מן הסתם שעובר בנקודה הזו. לשתי הפונקציות יש משיק משותף בנקודה משותפת פי. ואני אסביר שיכול להיות גם מצב של, הנה שתי פונקציות, נעשה ככה, והנה משיק משותף, אתם רואים? זה משיק שאם אני מעביר אותו, הוא נושק לפונקציה הזו, והוא נושק גם לפונקציה הזו. זה גם נקרא משיק משותף, אבל זה לא בנקודה משותפת, זה בשתי נקודות שונות, וזה כבר סיפור אחר. אוקיי, מצא את שיעורי נקודה P, ואומרים לנו נקודה P, והבא באמצעות B, אם צריך. אז בואו נסתכל רגע. אנחנו יכולים להביע את שיפוע המשיק על ידי F. על ידי הנגזרת, הלוא מה נגזרת מביאה? נגזרת נותנת לנו שיפוע של משיק בכל נקודה ונקודה. אז הנגזרת F טאג זה 2x ועוד 4. היא מביאה שיפוע של המשיק בכל נקודה ונקודה. ו-G טאג זה מינוס 2x, כמובן שהנגזרת של C, שזה פרמטר, זה 0. אם אנחנו נשווה ביניהן, אז בעצם אנחנו אומרים, יש נקודה על כל אחת מהפונקציות שבה השיפוע של המשיק לפונקציה הזו שווה לשיפוע המשיק בנקודה הזו. אם אנחנו משווים בין שני המשיקים, אנחנו אומרים יש נקודה שבה השיפוע לפונקציה בנקודה שווה לשיפוע המשיק השני, לשיפוע המשיק לפונקציה השנייה. וזו המשמעות. נעביר את זה לצד שני, זה 4x. וזה יעבור לשם, מינוס 4 נחלק ב-4, x שווה מינוס 1. כלומר, נקודה P, ה-x שלה זה מינוס 1. אמרו לנו, הבא במידת הצורך באמצעות B, אז אנחנו צריכים למצוא את Y, נציב את זה פה. F של מינוס 1 שווה מינוס 1 בריבוע, ככה לכתוב את זה, פלוס 4 כפול מינוס 1 ועוד B. זה 1. זה מינוס 4 ועוד b. אז זה מינוס 3, זה יוצא b מינוס 3. אז זה בעצם שיעורי נקודה p, הבנו אותה באמצעות b אם יש צורך. עכשיו אני רוצה, היות וכל השאלה מדברים איתנו b ולא c, אז אני רוצה להביע את c באמצעות b. משהו להמשך. אז בואו נבטא את ה-y של נקודה p באמצעות הפונקציה g. כלומר, אם נלך לפונקציה g ונציב בה מינוס 1, את ה-x של נקודה p, נקבל מה? מינוס, מינוס 1 בריבוע, כן? זה מינוס x בריבוע. ועוד c. שזה, זה 1, וזה יוצא מינוס 1 ועוד c. מצאנו את ה-y של נקודה p באמצעות g. ומצאנו את ה-y של נקודה p באמצעות f. אז ה-y הזה, כלומר b מינוס 3, שווה ל-y הזה, זה אותו y, רק ביטאנו אותם באמצעות כל פונקציה בנפרד. באמצעות fx ביטאנו, על ידי שהצבנו x שווה מינוס 1, מצאנו את y, ביטאנו את זה באמצעות gx, על ידי שהצבנו ב-g מינוס 1, את ה-x של הנקודה, וקיבלנו את ה-y הזה. הם שווים, אני אעביר מינוס 1 צד שני בפלוס, יוצא b מינוס 3 פלוס 1, זה b מינוס 2. c שווה b מינוס 2.
אולי, לא, אולי אנחנו צריך את זה בהמשך. פלוס B מינוס 2. אנחנו ממשיכים לסעיף ב. סרטט במערכת צירים אחת את שתי הפונקציות, אני מניח. סרטט במערכת צירים אחת סקיצה של גרף הפונקציה fx וסקיצה של גרף הפונקציה gx, אם ידוע ש-b גדול מ-4. b גדול מ-4. טוב, אז עכשיו אנחנו קצת יותר עירנים. מדובר פה בפרבולה, נכון? וגם זו פרבולה. זו פרבולה ישרה, המקדם של x בריבוע חיובי, וזו פרבולה הפוכה. בואו נתחיל מזו. בואו ננסה לאתר את הקודקוד שלה, את הקודקוד של הפרבולה. אז אפשר לעשות קודקוד פרבולה, מינוס b חלקי 2a, שזה מינוס 4, חלקי 2 כפול a, 2 כפול 1, ה-x שלה זה מינוס 2, או שאפשר על ידי נגזרת. כן, הלו, מה זה נקודת קיצון? אנחנו נמצא על ידי נגזרת. הנגזרת זה 2x פלוס 4, משווים אותה ל-0, צד שני. זה מינוס 4, נחלק ל-2, x שווה מינוס 2. כלומר, ה-x של הקודקוד של fx זה מינוס 2. בואו נמצא את ה-y. את ה-y על ידי שנציב. f מינוס 2 שווה. מינוס 2 בריבוע זה 4. 4 כפול מינוס 2 זה מינוס 8 ועוד b. אז זה שווה b מינוס 4. אז הקודקוד fx, הקודקוד זה מינוס 2, 4 מינוס 4, וזו פרבולה ישרה. אז בואו נראה אם אפשר למקם אותה על הצירים. הקודקוד שלה במינוס 2, כלומר היכן שהוא פה, וה-y שלה, בואו נראה איפה ה-y, האם הוא חיובי או שלילי, ה-y של הקודקוד. b מינוס 4, נתון ש-b גדול מ-4, אם b גדול מ-4, אז מספר גדול מ-4 פחות 4 זה חיובי. אז הקודקוד שלה פה, והיא פרבולה כמובן ישרה, כמו שאמרנו קודם, ולכן היא נראית ככה. בואו נעבור לשנייה. זו פרבולה הפוכה, ואנחנו מכירים את הסגנון שלה. זה פרבולות מהסוג הזה, כן? לדוגמה, מינוס x בריבוע פלוס 16. הן תמיד חותכות, כן? אם נשווה ל-0, תמיד חותכות x בריבוע בשתי נקודות סימטריות. x שווה 4, x שווה מינוס 4. אז אם אני אסתכל רגע, כן? מינוס x בריבוע ועוד c, זו פרבולה הפוכה שחותכת עצר x. כן? אם אני משווה את זה ל-0, x בריבוע שווה c, x שווה פלוס מינוס שורש c. פה איפשהו ופה איפשהו. לא חשוב כרגע. יש להם נקודה משותפת, נקודה משותפת p. בסדר? אז תסתכלו, פה זה מינוס 2, אז מינוס 1 זה איפשהו פה. יש להם נקודה משותפת. תכף אני אעשה איזה שיפוץ קטן. זה נמחק. ולכן זו פרבולה הפוכה. איפה הקודקוד שלה? איפה הקודקוד של פרבולה מהסוג הזו? תמיד יהיה על ציר y. תמיד יהיה על ציר y. בסדר? החיתוך שלה עם ציר y זה מציבים x שווה 0. והקודקוד שלה נמצא על ציר y. אז זה נראה משהו כזה. הנה p. והקודקוד על ציר y. את זה אני קצת אפתח יותר. ככה, בשביל ההמשך. הנה הקודקוד על ציר y. זו נקודה p, הנקודה משותפת לשתיהם. ואם אנחנו רוצים, אז בעצם נעביר פה את המשיק המשותף. תכף נצטרך את הדבר הזה. אנחנו בסעיף ג' וזה הולך ככה. הישר x שווה a חותך את המשיק המשותף בנקודה d ואת גרף הפונקציה fx בנקודה a ואת גרף הפונקציה g בנקודה b. d, a ו-b הן שלוש נקודות שונות. כן, אז x שווה a, אנחנו יכולים להעביר אותו פה. איפשהו, אנחנו לא יודעים איפה בדיוק, אבל אנחנו יודעים שהוא חותך את gx, את המשיק המשותף ואת fx. אמרו בשלוש נקודות שונות.
למה הם אומרים בשלוש נקודות שונות? כדי שלא נעביר את X שווה A בדיוק פה. ב-P. אתם רואים? כי FX, GX והמשיק המשותף, יש להם נקודה אחת ויחידה. ולכן X שווה A לא עובר פה, כי אמרו שהוא עובר בשלוש נקודות שונות. אז את FX הוא חותך בנקודה A, נכון? FX. זה הוא חותך בנקודה A, את המשיק בנקודה D, ואת G בנקודה B. אפשר להעביר את X שווה A גם בצד הזה. אני אעביר את זה. גם אולי נצטרך להמשך, X שווה מינוס, X שווה A, יכול להיות פה. אבל אם תסתכלו, לא יהיה הבדל. בואו ננתח את הסיפור. כאילו X שווה A נמצא פה, ותראו שאם X שווה A היה פה, הייתי מעביר אותו פה, היינו עושים את אותה עבודה. זה לא ישנה כלום. אז בואו נתמקד פה. בסוף נקודה P. עכשיו אומרים לנו, הראה כי הישר PD הוא תיכון במשולש PAD. אם אני מעביר את המשולש PAD, אז אומרים, הראה ש-PD הוא תיכון במשולש הזה. אם הוא תיכון במשולש APD, אז הוא תיכון לצלע AB. כלומר, D אמורה להיות אמצע של AB. אז אם נוכיח שהקטע AD שווה לקטע BD, אז הוכחנו שהם שווים ולכן PD זה תיכון, D זה יהיה האמצע של AB. איך נעשה את זה? אנחנו תלמידי י' א', בחמש יחידות לא לומדים נוסחת אמצע קטע, הם לא לומדים גיאומטריה אנליטית, אז לא נשתמש בנוסחת אמצע קטע, אבל ממש אין צורך את הדברים האלה. כדי למצוא את האורך של AD, אנחנו צריכים לעשות Y עליון פחות Y תחתון. ה-Y של נקודה A פחות ה-Y של נקודה D. כדי למצוא את האורך של DB, צריכים Y של נקודה D פחות ה-Y של נקודה A, AB. אז לכולם, נזכור, ה-A שלהם, ה-X שלהם זה A, כי כולם על הישר X שווה A. בואו נמצא את ה-Y של נקודה A, על ידי זה שנלך לפונקציה שנקודה A נמצאת, עליו נמצאת על FX ונציב ב-A. FA שווה A בריבוע פלוס 4A פלוס B. אז נקודה A, ה-Y שלך זה, ה-X שלך זה A, וה-Y זה A בריבוע פלוס 4A פלוס B. נקודה D, תכף נתייחס אליה, ונקודה B. איך נמצא את ה-Y שלה? נלך לפונקציה שנמצאת עליה, מי זו הפונקציה שנמצאת עליה? G. ונציב בה X שווה A. עכשיו, בגלל שאנחנו רוצים לדבר רק ב-B'ים ולא ב-C, אז נציב פה. בשביל זה עשיתי את זה מההתחלה. אז מינוס X בריבוע זה אומר מינוס A בריבוע. אוקיי? ועוד B, מינוס 2. אז הנה, ה-Y שלך זה מינוס A בריבוע, פלוס B, מינוס 2. כדי למצוא את ה-Y של D, אנחנו צריכים את המשוואה של המשיק המשותף. איך אפשר לדעת מה המשוואה שלו? בשביל למצוא משוואת ישר, אנחנו צריכים שיפוע ונקודה. איך נמצא שיפוע? על ידי אחת הנגזרות, או של G או של F. נלך ל-G. G tag שווה מינוס 2X, זה הנגזרת. אם אנחנו רוצים את השיפוע של המשיק לפונקציה, כן? שבנקודה שבה P זה מינוס 1, לא חשוב ה-Y, B מינוס 3. אם אנחנו רוצים את המשיק הזה, שעובר בנקודה הזו, אנחנו צריכים ללכת לנגזרת של G, או לנגזרת של F, בחרנו הפעם ללכת עם G, ונציב בה את ה-X של הנקודה, כלומר מינוס 1. מינוס 2 כפול מינוס 1 זה 2. אז שיפוע המשיק, שיפוע הישר הזה, הוא 2. כדי למצוא את המשוואה שלו, אנחנו צריכים שיפוע ונקודה. יש לנו את השיפוע ויש לנו נקודה על הישר. נלך למשוואת ישר כללית, איך היא הולכת? y מינוס y1 שווה m, שזה השיפוע x מינוס x1. ונציב. נציב את הנקודה, מינוס y, זה b מינוס 3, שווה m, זה השיפוע 2, x מינוס ה-x של הנקודה, מינוס מינוס 1, שזה פלוס. בואו נראה מה אנחנו מקבלים פה, y. מינוס b פלוס 3, מינוס b פלוס 3 שווה 2x פלוס 2, פתחנו סוגריים.
נעביר את כל זה לצד שני ונקבל שהמשוואה זה y שווה 2x פלוס b מינוס 3 פלוס 2, שזה מינוס 1. זו משוואת המשיק. ועכשיו, כדי למצוא את ה-y של הנקודה הזו, נקודה d, היא נמצאת על המשיק, ה-x שלה זה a, נציב במשוואת המשיק x שווה a. 2 כפול a, 2a פלוס b, מינוס 1. ה-2a פלוס b, מינוס 1. אוקיי, איך נמצא את האורך של AB, AD, בוא נעשה AD, אמרנו Y עליון פחות Y תחתון, AD שווה ל-Y של נקודה A פחות ה-Y של נקודה D, Y של נקודה A זה A בריבוע פלוס 4A פלוס B מינוס סוגריים, כי אנחנו עושים ביטוי, 2A פלוס B מינוס 1. נפתח סוגריים, זה a בריבוע פלוס 4a פלוס b מינוס 2a מינוס b פלוס 1. b ומינוס b נפלו, יש לנו, אני ארשום פה ad שווה a בריבוע, זה זה, 4a מינוס 2a זה ועוד 2a ופלוס 1. האורך של ad זה הביטוי הזה, a בריבוע פלוס 2a פלוס 1. ועכשיו אנחנו נעשה את אותו דבר על DB ו-BD, ואנחנו אומרים לקבל את אותו דבר, להראות שהם שווים. בואו נראה. DB, האורך של DB, Y עליון פחות Y תחתון. Y עליון פחות Y תחתון. 2A פלוס B מינוס 1 פלוס A בריבוע מינוס B פלוס 2. בואו נראה מה יש לנו פה. אז BD או DB שווה, יש לנו A בריבוע, אני רושם, יש פה 2A, רק 2A, טוב, B ומינוס B נפלו, ויש פה מינוס 1 ועוד 2, זה ועוד 1. שימו לב, DB שווה A בריבוע ועוד 2A, 1, AD זה A בריבוע ועוד 2A, זה לא רם. מכאן נובע ש-AD שווה ל-DB, מכאן נובע ש-D זה האמצע, כבר לא צריך את זה. D זה האמצע של AB, ולכן PD הוא תיכון. הוא תיכון. טוב, נשאיר את זה. אני לא זוכר אם צריך את זה, לדעתי לא. כן, אנחנו הולכים לסעיף אחרון. השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה FX, על ידי המשיק המשותף, ועל ידי הישרים x שווה a ו-x שווה מינוס a, הוא s. בואו נאתר את השטח שלב ראשון. השטח המוגבל, רגע, על ידי גרף הפונקציה fx, זה הפרבולה הישרה, על ידי המשיק המשותף, ועל ידי הישרים x שווה a ו-x שווה מינוס a. זה זה, הנה, fx, המשיק המשותף ו-a. fx, המשיק המשותף ומינוס a. זה השטח הזה, הירוק הזה. רק מה, שימו לב שאין צורך, אמרו שהשטח הזה נקרא לו s, הגודל שלו זה s. נקרא לו s. בואו נראה איך אנחנו בעצם צריכים לבטא את השטח הזה. השטח הזה. השטח הזה, שהוא s, אני אקרא לו s, שווה אינטגרל, ימין, שמאל, פה זה x שווה מינוס a. a מינוס a של פונקציה עליונה, fx, פחות פונקציה תחתונה, פחות משיק, dx. בואו נמשיך לפתח את זה. s, מה שסימנתם ב-s, זה אינטגרל a מינוס a של fx. מה זה fx? זה x בריבוע פלוס 4x פלוס b פחות משוואת המשיק, הנה פחות, אני עושה סוגריים, 2x פלוס b מינוס 1 dx. a
S שווה, רק צריך לסדר עכשיו את הביטוי הזה קצת, S שווה לאינטגרל A מינוס A, X בריבוע, 4X פלוס B, מינוס 2X, מינוס B, פלוס 1. DX, לזה צריך לעשות אינטגרל. זה כרגע הביטוי שמבטא את S. נסתכל רגע, בואו נצמצם אותו, כי אפשר פה דברים נופלים. X בריבוע, אז בואו נרשום, S, אתה שווה לאינטגרל בין A למינוס A. תכף אני אדבר למה אני עשיתי ברצף בין A למינוס A. A מינוס A, X בריבוע, אחר כך X בריבוע, אז נרשום, 4X מינוס 2X, זה 2X, B ומינוס B נפלו, פלוס 1. DX. שימו לב, ביטאנו את השטח S, אתה S, מה שהם קראו לך גודל S, השטח הירוק, אתה אינטגרל בין A למינוס A של הדבר הזה. האם נצטרך לעשות כזה אינטגרל? לא יודע. נשאיר את זה לאחר כך ונראה. עכשיו תראו, למה לא צריך לעשות הפרדה זה לבד וזה לבד? כל עוד פונקציה מסוימת, היא נמצאת, נעשה ככה. כן? היא נמצאת כל הזמן, פונקציה עליונה, פחות פונקציה תחתונה, זה כל הזמן אותה פונקציה, לא צריך לעשות הפרדה. כלומר, דוגמה, אם אני עושה אינטגרל מפה לפה, זה B, זה A וזה C, ואני רוצה את השטח הזה, למרות שהוא נראה כאילו מפוצל, אבל כל הזמן הזה, הפונקציה הזה הפונקציה העליונה, וזו הפונקציה התחתונה. אז אין צורך לעשות הפרדה. גם פה, לאורך כל הדרך, fx היא הפונקציה העליונה, פה הם נושקות, ופה גם fx היא פונקציה העליונה, והמשיק הוא תחתונה, תחתונה. ככה שאם תעשו הפרדה, תראו שבעצם מקבלים את אותו דבר. אין צורך. כל עוד אין שינוי, שהפונקציה העליונה לא פתאום משתנה והופכת לפונקציה תחתונה, אין צורך להפריד. אם יש לנו דבר כזה, כן? ורוצים את השטח מפה עד לפה, אז יש הבדל. פה הפונקציה העליונה זה זו, ופה הפונקציה העליונה זה זו, הקו הישר. אז צריך לעשות הפרדה בין זה לבין זה. פה לא צריך. אוקיי, את מה רוצים שנבטא באמצעות S? הבא באמצעות S, את השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה fx, על ידי גרף gx, ועל ידי הישרים x שווה a, x שווה מינוס a. טוב, x שווה a ו-x שווה מינוס a, זה השטח המוגבל על ידי fx ו-gx. fx ו-gx, הנה פונקציה עליונה, פחות פונקציה תחתונה, כל זה, וגם הצד שני fx ו-gx. כל השטח הירוק החדש הזה. fx מעל gx, fx מעל gx. שוב, אתם רואים fx מעל gx? כן. fx מעל gx? כן. אז האם צריך לעשות הפרדה בין השטחים? לא. אז הם אומרים, תבטא את השטח הזה שצברנו עכשיו, תבטא אותו באמצעות s. אז בואו נראה מי זה השטח הזה. אתה בעצם אינטגרל בין a למינוס a של פונקציה עליונה, כל הדרך זה פונקציה עליונה, fx, פחות פונקציה תחתונה שזה gx. אנחנו רשום את זה עם b, פלוס b מינוס 2. אז זה סוגריים כפולים ו-dx. זה השטח שאנחנו צריכים לבטא באמצעות s. אז בואו נראה מה קורה פה בפנים. אז זה אתה בעצם אינטגרל בין a מינוס a של, בואו נרשום, x בריבוע פלוס 4x פלוס b, פה זה מינוס, אז כל אחד מחליף סימן, מינוס מינוס זה פלוס, פלוס x בריבוע, מינוס b, פלוס 2. יש לנו מינוס b ו-b, ופה יש x ועוד x, אז זה בעצם אתה שווה ל-a של 2x בריבוע, זה וזה, 4x, אין לנו עם מי לחבר אותו, אז בעוד 4x, ועוד 2. זה שוב, אני מדגיש, זה השטח שאנחנו צריכים לבטא באמצעות S. עכשיו, תשימו לב למשהו. אני אראה לכם איזה כלל, ונשליך אותו לזה. אינטגרל, לא חשוב בין A למינוס A, בין משהו למשהו, של FX, של, סליחה, 2 כפול FX,
זה בדיוק כמו לרשום את זה ככה. להוציא את השתיים מחוץ לאינטגרל, fx. כי בעצם לשתיים אנחנו לא עושים אינטגרל, אנחנו עושים שתיים כפול האינטגרל של fx. זה בדיוק אותו דבר. זה וזה אותו ביטוי. אז איך אני משליך את זה על זה? אתה זה a מינוס a, מוציא פה גורם שותף 2. 2 x בריבוע פלוס 4x, סליחה, 2x כי הוצאתי גורם שותף 2, פלוס 1 dx. לפי מה שאמרנו הרגע, השתיים יכול לצאת החוצה, a מינוס a של x בריבוע, 2 יצא, פלוס 2x פלוס 1 dx. זה השטח, מה שאתם רואים עכשיו הביטוי, זה השטח שאנחנו צריכים לבטא אותו באמצעות S. אתם זוכרים מה זה היה S? כל הביטוי הזה, אינטגרל בין A למינוס A, של X בריבוע ועוד 2X ועוד 1 DX, כל זה נקרא S, הגודל שלו זה S. אם נסתכל פה, הנה הוא. הנה הביטוי הזה, זה זה. זה ממש זה. ואתה שווה S, אז בעצם הביטוי שחישבנו עכשיו זה 2 כפול S, זה 2 S. ולכן השטח הזה הירוק הגדול, שביטנו אותו, הגודל שלו שווה 2 S. 2 S. בסדר? תלמידים טעו, חלק טעו בזה שאמרו תיכון מחלק כל משולש לשני משולשים שווים בשטח, אבל שימו לב, זה לא משולש. בסדר? זה לא משולש, זה יכול להטות. ועוד בכלל שיוצאת, זה יוצא אותה תוצאה אם אני לא טועה. בסדר? אבל זה לא, אי אפשר לבסס על זה כי זה לא נכון. זהו, סיימנו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.